ממש כמותכם ידידיי, שהגעתם לכאן היום! אהבו את העיר נסיכות ומלאכים, ועד היום חיים בה נזירות ואברכים. ומה לא סופר פה? הסיפורים הכי בעולם, ומי לא ביקר בו? האישים החשובים מכולם. לו רק יכלה האבן הירושלמית לדבר, יא ורדי, מה היה לה לספר? הייתה מספרת על מלך אדיר, שהתהלך לו על הגג בלילה קריר. ואני לתומי באמצע הדוש, לא יודעת בכלל שהגג לא נטוש. הביאוה אליי! את תצאו מהומה ואת בעלה, שילכו למלחמה.